נעים מאוד, אני אופיר. אופיר זה שם יפה. טוב, הוא נראה סבבה. נעים מאוד, יעל. או, סוף סוף מישהי יפה. אני אציע למזוג ליין, כדי שתחשוב שאני ג'נטלמן. אפשר להציע לך יין? כן, למה לא? ג'נטלמן. התחלה טובה. חיים. חיים. טוב, אני אתן לו לשתות קצת ואז אני אתחיל עם השאלות. אני לא רוצה להבהיל אותו. היא מחכה שאני אדבר. מה להגיד? מה הם אמרו בכתבה? כן, כלל הבסיס. לדבר מעט ולשאול הרבה. אז יעל, את אוהבת לקרוא? זה הדבר הראשון שאתה שואל? באמת? בוא נדבר על מזג האוויר בחוץ וזהו. כן, אבל אתה יודע איך זה, אין לי כל כך זמן לזה. איזה שאלה מפגרת. ידעתי שצריך להתחיל במשהו קליל יותר, מזג האוויר או משהו. מה איתך? אני מעדיף סרטים. איזה למשל? היא נראית לי כמו אחת שאוהבת אקשן. אקשן. אוי, אני שונאת אקשן. נחמד. מה אתה עוד אוהב? לנוח מול איזה משחק כדורגל. אני אוהב להיות בפעילות כמה שיותר, לא לבזבז אף יום. כן, ממש. נראה לי היא קנתה את זה. אז אני מניחה שאתה אוהב לעשות ספורט. כן. שיט, בטח שם לב שהסתכלתי לו על השרירים. יודעת, חדר כושר בסופי שבוע, קצת ריצות בערבים. פעם בשנה בערך. חדר כושר וריצות. מה איתך? אני עושה קצת יוגה. יוגה, את אומרת. טוב, שלא יחשוב שאני מאלה שמחכות שהגבר ינווט את השיחה. אני אשאל שאלה. מה נשאל? אני יודעת, כלל שני. דברי איתו על המשפחה. יש לך אחים? וואו, כלל שני, דבר איתה על המשפחה. חייב להחזיר, שלא תחשוב שאני מהגברים האלו, שלא יודעים לנווט את השיחה. כן, 2 גדולים. ולך? אוי, לא. נפלתי על האח הקטן והמפונק. יש לי 2 אחים קטנים ואחות קטנה. וואי, בכורה? בכורה? בטח משגעים אותך. כן, גבר שמנווט את השיחה או לא? כן, הם משגעים אותי, אתה יודע, אבל אני אוהבת אותם בסך הכל. אז מה יעל, אני צריך לשמוח שכל כך התרגשת לפגוש אותי, שלא ישנת כל הלילה? בגלל זה השחורים? או שאת סתם לא מתאפרת? יופי אידיוט, לצחוק עליה זה טוב, אתה צודק. מה? טוב, היא לא הגיבה כזה נורא, יש לך מזל, טיפש. אתה עוד יכול לצאת מזה. תעביר נושא... להפגין ידע. שיט, אמרתי את זה בקול, אולי היא לא שמעה... להפגין ידע? שיט. מה? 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 אתה אמרת. מה אמרתי? להפגין ידע. להפגין ידע על מה? מה הלך פה הרגע? יופי, יצאת מזה, עכשיו רק אל תעשה עוד טעויות. מה היה כתוב? כן, דבר איתה על קשרים קודמים. את יודעת, מזכירה לי את האקסיט שלי. לחיוב, היא הייתה משוגעת, אבל אני מקווה שאת לא. הוא לא אמר את זה עכשיו. אוי, לא. אל תדבר איתה על קשרים קודמים. לא דבר איתה. דביל. מצטער, עברתי על החוק הראשון בדייטים, לא לדבר על האקסיות. זה נשמע הרבה יותר טוב בכתבה. טוב, תשתף אותה. דבר איתה על העבודה שלך. חייב לספר לך מה קרה לי היום בעבודה. כאב ראש. הביאו אוכל לשבועות. נראה לי שהגזמתי בחלק של לשתף. היא מקשיבה לי בכלל? אז מה את אומרת? שיט. כן, אתה צודק. יופי, היא הקשיבה. זה אומר שלא סתם עשיתי לה כאב ראש. אז מה איתך? ספרי לי קצת מה עבר עלייך היום. אני לא משהו מיוחד. טוב, ספרי משהו. אל תהיי כזאת יבשה. הוא עוד יתחיל לחפור שוב. בעצם הייתי היום אצל חברה שלי. חלל אותי באיזשהו קטע. מה אתה אומר? שיט. שמי, את לגמרי צודקת. איזה חמוד. הוא באמת הקשיב. לא מוצאים גברים כאלה היום. טוב, מה הם הציעו לשתיקות מביכות? כן. תציע משחק שישנה את האווירה. יש רעיון למשחק. משחק. כן, זה הולך ככה.
כל אחד מאיתנו מספר שני משפטים, אחד אמת ואחד שקר, ואז השני צריך לנחש מה האמת ומה השקר. אני כזה מלך. מה לספר? מה להמציא? אוקיי. טוב, מוכן לזה? רק שלא תגיד שהיא רוצחת. אוי, צחקתי את עצמי. מוכן? תמיד. אוקיי. אז הראשונה זה שאני טבעונית, והשנייה זה שיש לי ילד. אוי לא, עדיף רוצחת. טוב, עוד יש סיכוי שכולה יש לה ילד. יש לך ילד? טבעונית. נו באמת. עכשיו תורך. אוקיי, אני באתי מוכן מראש. המשפט הראשון זה שאני עדיין גר עם ההורים. והמשפט השני זה שאני פשוט מוקסם ממך. זה אמור להמיס אותי כאילו? אוי שיט, הייתי אמור להמציא משהו. טוב, הגענו לסוף. להשאיר רושם טוב. רק אני לא מצליח לזכור מה היה הדבר האחרון שהיה כתוב? כן. אז תבקש את הטלפון שלה. העיקר תגיד משהו. אז נראה לי מיצינו. טוב, היה נעים להכיר.